שלום כולם, כאן ניה בועז פיילר עם המסר האסטרולוגי השבועי לשבוע שבין ה-27 ביוני ל-5 ביולי. קודם כל רציתי להכיר לכם את משה רולינסון. משה רולינסון התחילה כלקוחה, אנחנו כבר מיודדים, כי משה עושה קייטרינג טבעוני מהמם, אוכל מטריף, קציצות לפנים, ללקק את האצבעות, וזה מגיע לכם ישר הביתה. אם אתם תוהים איך אני נראית יותר טוב כל הזמן, זה בגלל משה. אז הנה קטע שצילמנו כשהיא הביאה לי אוכל. כן, חג שמח. תודה רבה. שבת שלום. מקסים. כל אישה צריכה לקבל. צריך לצלם אותך ככה. כל אישה צריכה לקבל זר פרחים השבת. אין זה. שכנתי לכם המולאים. יואו. עם אנשים מולבטות ומשמשים ושמיר. ואני נקראת לזניה מפורקת. אז האמת שזה גם מתאים לילדים באופן פלאי. חומוס תוצר על בית. יואו, זה עוד חם. סלט שווית, כן. די, מותק, זה מוגזם לגמרי. זה מטורף. אמרתי איך שאני אגזים. והברטר שלנו עובד באופן הבא. אני אתן לך מה שאני רוצה, זה כמה שאני רוצה, ואת נראה לי קורס באסטרולוגיה. זה הדיל. אני ארעיף עלייך דברים לבקרה. תראי, את יודעת איך לדבר אל שור. מה שנקרא, יודעת צדיקה נפש באמתה. אני ארעיף עלייך דברים לבקרה. אם את רוצה לעשות את שור מושחת, אל תציעי לו כסף, תציעי לו אוכל. באמת? מציין, כי זה... לא, גם כסף, אבל כאילו. מה זה? וואו, פוטטוס צ'יפס. אז זהו, שלא. זה לבנות. אז זה קולורבי שמתחפש לזה. קולורבי. רוצה איתו? טוב, לא חייבת. והמנה האחרונה, כי אמרתי שאת עושה... צ'וצ'י, צ'וצ'י, לא להתערב עליי. ירוקים. תראי, תראי איזה סלט. זה לא סלט, זה... וואו. פסטה מסויה עם ברוקולי וחמד בפנים וכאילו מלא דברים טעימים. וואו. יש פה שני אנשים, אז נראה לי שאתם תהיו בסדר. אז אני מאוד ממליצה להזמין ממה שהאוכל, האוכל הזה בריא, טעים בטירוף, ולא יקר, עד כדי כך, כלומר בהתחשב באיכות שלו, מחירים מאוד סבירים, וכדאי, אני מפרגן לאישה הזאת, אישה עם הלב הכי גדול שאני מכיר. אז תזמינו ממשה. בוא נראה מה יש לנו השבוע בשמיים. שבוע שמתחיל עם שבת די טובה, רגועה יחסית, יציבה יחסית, וכל הזמן המאוד לא יציב הזה. יום ראשון מאדים ייכנס לתלה, הוא עומד לסגת בתלה השנה במהלך החודשים הקרובים. עצם הכניסה שלו למזל תלה מביאה יותר מלחמתיות ואגרסיביות ו... אימפולסיביות וחוסר סבלנות וגם יצירה והליכה קדימה ולא מעט אומץ להיות מי שאנחנו בתוך כל הנהר שאנחנו שוחות בו. ואותו מאדים גם יעמוד במשושה לשבתאי בכניסתו למזל תלה, מה שמעניק לו בעצם יכולות של חשיבה ארוכת טווח אסטרטגית וקצת מוריד מהאימפולסיביות הזאת. זה באמת שבוע שאפשר להתקדם בו הרבה, בכל מיני נושאים, במיוחד בעבודה, במיוחד בנושאים של קריירה, של סמכות, של אחריות. יום ה-28 הזה הוא יום רגיש, מבחינת הרגש, מבחינה רגשית, לשים לב, הירח יעמוד מול חירון הפצוע המרפא. קופץ על יום שני, יום שלישי, ה-30 לחודש הוא זמן הצמידות המדויקת, בין פלוטו, יופיטר ופלס אתנה, הצמידות הזאת שמגיעה אלינו פעם שנייה השנה אחרי שבפעם הראשונה היא הגיעה עם פרוץ הקורונה. עכשיו אנחנו חווים תקופה שנייה כזאת, ובנובמבר, דצמבר, תקופה שלישית. זמן מאוד רגיש. זמן מאוד רגיש שבו אנחנו צריכות לשים לב שאנחנו לא אובססיביות, לא טוטליות, לא דרמטיות מדי. השמש גם עומדת ביום הזה במרובה לחירון הפצוע המרפא. דווקא להוריד קצב ולהסתכל על דברים מבחינה תרפיוטית, טיפולית. איך אני מטפל בעצמי, בחיים שלי, באהבות שלי, באנשים בתוך החיים שלי, בילדים שלי. כרגע זה חשוב. הימים האלה מלאי אנרגיה, מרקורי בנסיגה.
הוא עושה משושה לאורנוס, הוא מקבל ממנו איזשהו בוסט של מהירות, ודווקא המהירות הזאת היא לא כל כך מחושבת. הראשון לחודש, יום עם אנרגיות מאוד חזקות, בעצם תחילת מחזור מרקורי, מרקורי חדש מה שנקרא, יום שבו מרקורי יעמוד בקזימי עם השמש, בלב השמש, יום טוב לעשות ויזואליזציה לגבי שלושת החודשים הקרובים ואיך הייתן רוצות ורוצים שהם יראו. עם זאת, וממש להכניס את החדש, להבין איזה שינויים צריכים להתרחש ולהכיל אותם עליי, לעשות אותם אישיים עבורי. בלי יותר מדי ביקורת, בלי יותר מדי כעס, בלי התבדלויות. באמת, תפח את הגינה העצמאית שלכם פה, ואת מה שמסביבכם, ולא לעשות זה ממקום של בדלנות ושל אגו, אלא לעשות זה ממקום של קהילתיות, והבנה שברגע שאני משפר את משהו שנוגע גם באחרים, זה ישפר בשביל כולנו. שבתאי חוזר למזל גדי בשני לחודש, מכניס קצת כדרות וקצת תחושה של חוסר תקינות ותפקוד במערכות הממשל בעולם. מרגיש שהצעדים שלנו מועטים ואנחנו נתקעים עוד פעם. שלום לך צ'וצ'י. אבא. כן, אני מצלם עכשיו. לא לגעת, לא לגעת, לא לגעת. אני לא רוצה. אני מצלם צ'וצ'י. מה זה? זה הקייס של הטלפון שלי. אני יכול לצלם אהובתי עוד קצת? כן. טוב. אני מתקרם המשקפת. בסדר גמור. והחמישי לחודש, שזה יום ראשון הבא, הוא ירח מלא שהוא גם ליקוי, ליקוי ירח חלקי. עוד פעם, תקופה עם המון אנרגיות והמון שינויים, גם רגשיים, גם במבנה של הלאומיות, של המדינה, של המשפחה. לא לגעת, לא לגעת. אבא, אני רוצה לצאת. זה מסודר פרפקט, צ'וצ'י, אני לא יכול שתזיזי את זה באמצע. אז יש הרבה אנרגיות שמגיעות אל הזמן הזה. ולקראת סוף שבוע הבא כבר תשימו לב לתהליכים הרגשיים שנמצאים בתוככם. כי יש להם השפעה אסטרטגית עכשיו. תנו לעצמכם להשתנות, תנו לעצמכם להתמיר. תנו לעצמכם לנקות, לטהר. בוא נברא עולם חדש. שיהיה לנו שבוע מצוין, מי שרוצה ורוצים להירשם, קבוצת מתחילים וקבוצת מתקדמים שהתחילו בזום, מוזמנים עדיין, דבר איתי או עם תומר, ותודה שאתם מקשיבים ומפיצים, צ'וצ'י לא להזיז את זה, שנחיה הרבה, נשגשג ונהיה בריאות, אמן, להתראות.